דבר עם ההוא שידבר עם נו זה שייתן מילה לזה מהעירייה שיעביר להוא את מה שאז דיברו הוא מסדר את כולם בחצי שנייה מי הקומבינטור שחורש בו טרקטור מי האינסטלטור שייצור סתימה מי מניפולטור על גבול הדיקטטור אורגניזטור שיפיק מרמה את נמידה מסיבי משהו אגרסיבי לא מול קולקטיבי וההמולה נשאיר אותו פסיבי רגוע ונאיבי שישדר עליבי של ראש הממשלה ושישאיר הכל פתוח גם עוד קלפים כוח אין פה אף ויכוח אנחנו בשליטה יש כאן עוד לקוח, זה לא זמן לברוח אם נפיל את המוח, תהיה כאן עוד פרוטה מני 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 מניה עם הספינה טובה, את יש לי אונייה אין לי זמן לנוח, במפרסים יש רוח זמן לעוד טיוח, אני חי על הנייה רק דבר עם ההוא שידבר עם נו זה שסידר זימון לה, הוא שאז פנה יש לו את הכוח, יש לו את המוח אולי ייתן פה דוח של עובד על מדינה איי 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 נותנים את הלב לחמותק, נותנים את הלב איי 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 נותנים את הלב לחמותק, נותנים את הלב שאל נעליך, כנס אבריך, בוא ואני אראה לך איך זה עובד, תשטש את פניך, חלק מילותיך בוא ואני אעשה ממך אחד שלומד לדבר עם ההוא שידבר עם נו זה שייתן מילה לזה מהעירייה שיעביר להוא את מה שאז דיברו הוא מסדר את כולם בחצי שנייה תהיה הקומבינטור שחורש בו טרקטור אתה האינסטלטור שייצור סתימה עוד מניפולטור על גבול הדיקטטור היא אורגניזטור בלי רגשי אשמה איי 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 נותנים את הלב לחמותק, נותנים את הלב איי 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 נותנים את הלב לחמותק, נותנים את הלב נותנים את הלב לחמותק, נותנים את הלב נותנים את הלב לחמותק, נותנים את הלב נותנים את הלב לחמותק.